הסרטון הזה הוא לכבוד 100 רשומים. אני יודעת שזה לא הרבה, אבל בשבילי זה הרבה, ורציתי להגיד לכם תודה, תודה, תודה רבה. הגעתי ל-1,000 רשומים. מי היה מאמין? 2,000 רשומים! הגעתי ל-3,000 רשומים. הגעתי ל-4,000 רשומים. אם מזמן עברתי את ה-5,000 רשומים, וכרגיל, אני רציתי להגיד לכם שזה פשוט... אני כל פעם לא מצליחה להאמין מחדש. יותר מ-6,000 אנשים רשומים לי. לכבוד ה-7,000 רשומים, אני מאוד מתרגשת, באמת, אני רוצה להודות לכם על הכל, אני באמת לא מאמינה. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. השיר הבא כתבתי בצבא. יש רגעים שפשוט בא לך להיות לבד. לאבד את כל המחשבות, להתרוקן מכל הדאגות, לשכוח שיש לך בעיות. להיכנס לעולם של אשליות, לחיות מחוץ למציאות, לצאת החוצה במהירות, לא לראות אנשים מסביב, ללכת וללכת וללכת, להיעלם ולא לראות כלום. להשתחרר כמו הרוח. לא אכפת לך משום דבר. זה רק את, עצמך, לבד. אתם הבריחה שלי מהכל. אתם האהבה שלי. היוטיוב זה התחביב שלי. וביחד זה הקלף המנצח. 10,000 רשומים. אני חסרת מילים. תודה ענקית, באמת. אוהבת אתכם המונים. היי אנשים, כן, כבר אמרתי את זה בסרטון. אני מקווה שהסרטון היה יפה בעיניכם. רציתי שהוא יהיה מאוד מיוחד. כמו שאתם רואים, אני במקום לא שגרתי. אני פה בשדה, ביישוב שלי. השיער שלי משתולל מהרוח, כל הזמן זז לי, אבל בסדר, נשרוד. אז כן, אז הסנדלים המהממות האלה, כן, מגרנדה. ואם אתם רוצים לזכות בהם, יש לי גם בשבילכם. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאינסטגרם שלי, ובעצם ההגרלה הזאת זה הגרלת אינסטגרם. אז בקופסת המידע למטה יהיה רשום לכם את כל הפרטים איך לזכות בסנדלים האלו. חשבתי לבחור לכם גם את אותם סנדלים כמו שלי, כי אני רוצה שנהיה תאומים, כאילו מה לא כל כך מובן. אז לפי דעתי הן ממש יפות, הן בשווי 140 שקל, זה כאילו שווה לגמרי. כמובן שאלה לא הסנדלים שאני אביא לכם, אני אביא לכם אותם רק במידה שלכם. אז אם אתם רוצים לזכות, לא לפספס את ההגרלה באינסטגרם, ואני מקווה שיהיה... אני אזרוק את השקית, כן? אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, למה הסנדלים ביד שלי, כן? טוב, רגע. טוב, תודה לסיוון שמצלמת אותי. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ותודה רבה שוב פעם על הכל. אוהבת אתכם המון.